שלום, היום בחרתי לספר לכם על מחקר שפורסם במגזין דיאבטיס קר. ופה נמצא כי מינון גבוה של ויטמין E מנרמל את זרימת הדם לרשתית של העין ואת פינוי הקריאטינין בחולים הסובלים מסוכרת טייפ 1, מסוכרת נעורים מה שנקרא. מטרת המחקר הייתה לקבוע את היעילות של טיפול בויטמין E כדי לשפר את זרימת הדם ברשתית ותפקוד כלייתי בחולים הסובלים מסוכרת טייפ 1, מעל ל-10 שנים. המחקר היה מחקר מבוקר, double blind test, double blind placebo, ונמשך כ-8 חודשים, שבו עקבו בעצם אחרי 36 חולים בסוכרת טייפ 1. המשתתפים חולקו באופן אקראי לאלה שקיבלו ויטמין E במינון של 1800 IU, International Unit של ויטמין E ליום, או תרופת דמה, פלצבו, למשך כ-4 חודשים. זרימת הדם לרשתית נמדדה באמצעות אנגיוגרפיה, ותפקוד הכליות הוא עורך תוך כדי שימוש בבדיקות של איסוף קריאטינין מתוזמן בשתן. תוצאות המחקר לאחר הטיפול בויטמין E הראו שרמות בסרום היו גבוהות כמובן באופק מובהק בחולי סוכרת טייפ 1 בקבוצת הביקורת. ההמוגלובין מסוכר, ההמוגלובין A1C, לא הושפע מהטיפול בויטמין E. לאחר הטיפול בויטמין E, זרימת הדם אל הרשתית בחולי סוכרת עלתה באופן משמעותי. בנוסף, הטיפול בויטמין E מנרמל באופן מובהק עודף קריאטינין, מוגבר בתחילת המחקר בחולי סוכרת, כלומר מאזן אותו. מסקנות הטיפול, ויטמין E בצורה אוראלית, כלומר בכדורים ובליה, יעילה בתיקון הפרעה המודינמיות ברשתית, כלומר הפרעות בזרימת הדם, לרשתית, לרשתית של העין, ושיפור בתפקוד הכלייתי בחולי סוכרת טייפ 1, מבלי לגרום לשינוי משמעותי בבקרה הגליקמית, ברמות הסוכר. הדבר מצביע על כך שתוספת של ויטמין E עשויה לספק יתרון נוסף בהפחתת הסיכונים לטווח ארוך, כמו רטינופתיה, סוכרתית או נפרופתיה, נזק לכליה או נזק לראייה. Health and Fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 0528567140.